הפעם. בוקר טוב, אני מגיעה. ככה, עם היד. עוזי, הושבת אותי. האם אנחנו יכולים לדרוך לימין? כאילו, ודאי ככה לפה, ככה לפה זה הכי טוב. אני מקווה את השוקולד שולי. יפה. וואו, איפה החבאת את זה כל השנים האלה? חבר'ה, הציפור עוד שנייה חוזרת לאפריקה. ציפור חופשייה. היא רצתה לעוף ולקחה את התקופה. גילתה שהיא לא כזאת עצובה. יופי, זה ברקו. בוא נוציא את הכ... קש? אין אתה עשית פוזיציה? לא. וואי, אופק, אתה גאון. זה גם בי. כן, זה בי. זה בי, זה כאילו בו. בי-או. אלם. זה עכשיו המצאת, אתה סתם. זכורית מגדלת. נכון. לא, אבל למדת עם השנים. לא. וואו, אתה מבין אז שאתה כאילו גאון כפול מיליון יותר עכשיו? סבבה. אני מרגישה שזה סשנים של פילאטיס. זה היפה שלי. זה בול הכמות שהייתי צריכה. תראה מה פספסת. תראה מה פספסת. תראה מה פספסת. לא, לא מתקצת. אבל... אימא! אני אף לא זוכרת את השירים של עצמי. אני לא מתקבת את חברת שולי, אף לא שומרת את המילה שלי, אבל